כן, ססון גבאי, שירי מימון, ועכשיו יחזקאל עזרוב, אפרופו זה, שלושתם משחקים בברודוויי. שיאללה, וגל גדות כבשה את הוליווד, זהו, ישראל. אני חייבת להגיד אבל שיחזקאל עזרוב, אפרופו החיבור הקולנועי, זה מהסרט שהוא שיחק עם הילד זורר. אוקיי. שמוסס על הדיבוק, שכחתי איך קוראים לו, אולי אתם תזכירו לי. זה עם השיר של, הנה בוקר. קיביתי את הנה. כן, כן. שהיא לא אומרת את הרייש בסוף, אני לא יודעת אם שמת לב שעשיתי. הנה בוקה. הנה בוקה. קיביתי את הנה. כן, אני לא זוכר איך קראו לזה. עוד לילה אהבה. האם אתה עוד אה? עוד אה, אוקיי.